עוד דבר חשוב מאוד, זה יישום התנגדות הנאצים. זאת אומרת, אני חייבת להביא פה צד שהוא קונקרטי, שהוא ספציפי, ותלמידים מסוימים הביאו קטעי מקור שמבטאים עקרונות. אז ממש לשים לב, הניסוח פה הוא מאוד מאוד מדויק. אז זה היה חשוב לי, זה אחת מהתובנות שלנו, אגב, מהבחינה האחרונה, כל זו מיני שאלה ככה. מייצגת, או שהיא שאלה קשה במיוחד? היא לא שאלה קשה, אבל היא שאלה שאפשר היה להתבלבל בה בקלות. בגלל אם לא הפרטים האלה. שמים, בגלל הפרטים האלה. בגלל הפרטים, גם בגלל השנים, אוקיי? גם בגלל השנים, גם בגלל, למשל, יישום התנגדות הנאצים, הדמוקרטיה או לקומוניזם. צריך להביא צעד, שריפת הרייכסטאג, חוק ההסמכה, הוצאת צווי חירום. זאת אומרת, אי אפשר היה להביא, למשל, הביאו קטע מקור שהראו את היטלר מחבק ילדה קטנה, אתה יודע, במסגרת התעמולה הנאצית. הוא מציג את עצמו כאב האומה, כן? אז למשל, אז תיארו את עיקרון המנהיג. אין בעיה, אבל אני לא ביקשתי להסביר איך המקור, איזה עיקרון הוא מבטא. אבל אם הוא היה כותב למשל, שבקטע מקור הזה אנחנו רואים את התעמולה הנאצית בשיאה, כן? במלואה. הרי כל הכרזות האלה, בעצם זה צעדים שהוא עשה כדי לבסס את המשטר הנאצי, והם בעצם נוגדים את הדמוקרטיה. אז זה אפשר היה לקבל.